לי קוראים יאיר, אני מנהל את מרכז סיור ולימוד שומרון, אני עושה דוקטורט באוניברסיטת אריאל לפני, ואני שמח, לצערי הם פה, גם עידו וגם עמית פה, אז חשבתי שהם בחוץ, אז נגיד, רק נגיד משהו, כשנתנאל התקשר אליי על הכנס הזה, אמרתי לו, תקשיב, חנוכה, קור כלבים בהר הזה, אם עמיתים לטיולים לא פה, זה יהיה כמו הבדיחה של סנדרסון. אתם מכירים את הבדיחה של סנדרסון? הוא נכנס ליום אחד בחנוכה, נוסע להופיע בחיפה. גשם זלפות, פותח את האולם, בן אדם אחד יושב. מסתכל עליו, הוא מסתכל עליו, אומר לו, תקשיב, כל הכבוד לך שבאת, רק בשבילך אני עושה את כל ההופעה. הוא אומר לו, סבבה אחי, רק צאי מהר, אני צריך נקות פה. אז אמרתי לו, אם לא, אתה לא מביא את עמיתים לטיולים, זה מה שיהיה פה. ורק עמיתים לטיולים יודעים להביא כל כך הרבה אנשים להר גריזים בקור הזה. אז בניגוד ככה לפני שלושה שבועות הייתי בבוסטון, נסעתי את כל האוקיינוס בשביל לתת הרצאה, ואז שם אתה נוסע, נותן הרצאה באנגלית, ומה שאתה מדמיין זה שישבו בקהל כמה שפחות אנשים, ושכמה שיותר מהם יהיו עסוקים בפלאפון ולא ישמעו את הטעויות שלך באנגלית. אז אי לכך ובהתאם לזאת, זאת לא ההרצאה הזאת, זאת אומרת, אני כן אשמח שכולכם תהיו איתי, והייתי פה בקשב רב להרצאות של הקודמים שלי, ואני בהרצאה הזאת הולך קצת, אני באופן אישי, כשבניתי את החומר הזה, כשאני מתעסק בו, יצאתי מאזור הנוחות שלי. כשאנחנו חוקרי ארץ ישראל, בוא נגיד מהז'אנר שלנו, אוהבים להתעסק, מה לעשות, תקופת המקרא, יש תנ"ך, יש מקורות, אוהבים להתעסק בתקופת בית שני, יוספוס מרגיש לנו ככה לכיפק, חשמונאים, מגיעה התקופה הביזנטית, אנחנו תמיד בסקירה ההיסטורית הארכיאולוגית, איכשהו קופצים איזה 1500 שנה קדימה לעת החדשה, לבן צבי, מה הוא עשה פה עם השומרונים, כל מיני אבסים, כל מיני כרוניקות, עזוב אותנו מהם, הם לא היו פה, הם כאילו בוא נדלג פה את האירוע הזה, אז אנחנו צוללים לאירוע הזה. ומי שמרגיש לא בנוח, סבבה. אז ככה, אז המחשף הזה הוא כמובן כהן דת שומרוני, והמחקר הזה הוא בעצם, הוא לא על הר גריזים, אבל הוא מתעסק, יש לו השפעה משמעותית של השומרונים במחקר הזה. אני עושה סקר במערב השומרון, נסיים אותו בימים אלה, של מאגרי המים, תכף בסוף ההרצאה אנחנו נבין איך הם קשורים לשומרונים האלה, ורק נגיד שבאמת חלק נכבד מהתמונות כאן הם של הצלמת האגדית מירי שנמצאת כאן. אז מה מבנה ההרצאה שלנו? דבר ראשון, אנחנו נזכור היסטורית את המרידות השומרוניות, מכיוון שזה לא אירוע שהוא, תכף הרבה דיברו על זה פה, אמרו המרידות השומרוניות, כאילו מה, היה איזה משהו כזה, היה ונגמר. אני יראה פה בהרצאה הזאת, אני אנסה להראות בהרצאה הזאת שזה אירוע מתמשך, שאני רוצה לטעון או להציע שמדובר על משהו של 500 שנה. בסדר? משהו מאוד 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 רחב. וזאת אומרת, המצב של השומרונים אל מול השלטון הרומי הוא מצב של עימות מתמיד. נדבר על הסקירה של המרידות בשלבים, נדבר על הנושא של הנזירים במרידות האלה, אנחנו מתייחסים לנזירים כאיזה חמודים כאלה שמתפללים כל היום, אנחנו תכף נבין כמה הם היו חמודים, ומתוך הדברים האלה ננסה להבין מה קרה בחיכוך הזה במערב השומרון, כי זה אזור אסטרטגי, מייצג וחשוב מאוד לאימפריה הביזנטית ולאימפריה הרומית בשלבים המאוחרים שלה. אלה הם מקצת החוקרים שכתבו המון על האירוע הזה, בפרט שמעון דר ולאה דה סגני ומגן, שהם באמת האורים והתומים של התקופה הזאת. ומה לעשות, גם מי שרוצה להרחיב, חלק נכבד זה כמובן באנגלית. אז ככה, דבר ראשון, אנחנו, לב העימותים הוא אזור הר גריזים. ואנחנו שמענו פה הרצאה של חידשי המון, של דוקטור אהרון טבגר, על הנושא של הקדושה והפולחן של הר גריזים. זה בעצם הנקודה השנייה שלי, תכף נגיד אותה. דבר ראשון, השומרונים הם אוכלוסייה גדולה מאוד. אני אומר את זה כנקודת מוצא, מי שרוצה לחלוק עליה, אין לי בעיה להתמודד עם זה, אבל בוא נקבל את זה כנקודת מוצא. השומרונים הם עם שיושב באזור מאוד מאוד פורה.
הם אוכלוסייה גדולה ומאורגנת, ואני אוסיף אוכלוסייה עשירה. יש לה אמצעים ויכולת ארגון גבוהים מאוד. כשאתה מסתכל על אתר שומרוני, אל חירב סמרה, אתרים קלאסיים, חירב את מגדל, אתה רואה תעשייה יפה, בתים יפים, חירב את שחדה, וזה משוות השומרונים. הם יושבים באזור מאוד פורה, באזור מאוד יפה. ולמה אני אומר את זה? משתי סיבות שנבין. אחד, יש להם את כל הסיבות למה לא למרוד. בסדר? בן אדם שטוב לו, בן אדם שבמצב כלכלי טוב, לא הולך להרפתקה ללכת למות. ודבר שני, יש להם, אם הם מורדים, המרידה היא בעוצמה גדולה. זאת אומרת, יש להם, הם הרבה. וכפי שאתם תראו, אני קצת מקדים את המאוחר כל פעם, ברוב המוחלט של המרידות, רוב השומרונים לא השתתפו. הם לקחו חלק, זאת אומרת, רק במרידה אחת אנחנו רואים מרידה עממית רחבה. או בתקופה אחת אנחנו רואים מרידה עממית רחבה, ובשאר זה דברים יותר נקודתיים. ופה אני רוצה לגעת, איזה כיף ששמעתי את כל הדברים שלפניכם, אבל... תקופה הרומית ביזנטית, הכוונה תקופה הרומית מאוחרת, מאה שלישית רביעית, ואז אני זורם לכיוון החמישית שישית, שזה התקופות שאני מתעסק בהן. אתם דיברתם פה ובעצם היה כמה פעמים השאלה הזאת, למה יוחנן הורקינוס כובש את הר גריזים? אז יש לזה הרבה תשובות, חיכוך, עניינים וכו', אבל אתם תראו שיש מוטיב מאוד מאוד ברור של הרומים ולאחר מכן של הביזנטים, לא לאפשר קיום של עיר בהר גריזים. עכשיו, מה אכפת לכם שיהיה עיר או מקום מרכזי בהר גריזים? מה אכפת לכל הממלכות האלה או ליוחנן הורקינוס שתהיה עיר כזאת בהר גריזים? אז הסיבה היא, מה? הסיבה היא, זה לא שזה לא בא להם טוב בעין. כנור דתי, משהו שמתבדל דת, היא לא טובה לממלכה איזשהו... אני מעדיף כרגע לתת סיבות מאוד ארציות, כי ההרצאה שלי היא מתעסקת בלחימה, אז אני אלך לכיוונים האלה. חבר'ה, צבא, אם אתה יושב על העיר שכם, אתה מנתק את הארץ. בסדר? זאת אומרת, צבא, הצבא שתכף נראה, הצבא של אספסיאנוס שנכנס לארץ, ורוצה לנוע ממזרח למערב, מה לעשות? הדרך הכי טובה זה לעבור דרך העיר שכם. זה שמישהו אי שם בהיסטוריה החליף את הצומת המרכזית שחוצה את השומרון במקום העיר שכם לצומת תפוח של היום, זה גיאוגרפית זה לא מסתדר. אני רוצה לחצות את הארץ, אני עולה מהג'יפטליק ואני יורד לכיוון טולקרן. ויוחנן הורקינוס, הוא מבין את זה. ולכן הוא כן הורס את המקדש בהר גריזים, עושה את זה גם כי הם עושים מעשה איבה והם גם ככה מציקים לאנשים בדרך, אבל זה גם בהיבט אסטרטגי הסיפור הזה. ומכאן אנחנו נכנסים לאירועי איבה הראשוניים, שאנחנו כל הזמן, שוב, הוזכרו הסיפור של המרידות השומרוניות, כאילו במאות הרביעית והחמישית, אבל פה אנחנו רואים כבר, תראו, בשנת 35 לספירה, זה הרבה הרבה לפני מה שחשבנו, יש לנו חבורה של שומרונים שמתרכזים בהר גריזים, ככל הנראה לא בשביל למרוד, או לא בשביל לבצע איזשהו, להעיף מפה את הצבא הרומי. המרידות שלנו, התרגום של, שאנחנו מכירים, זה בעצם, אנחנו רוצים שלטון יהודי עצמאי. השומרונים, לא בטוח שזה מה שהם רצו, יכול להיות מאוד שפה הם פשוט רצו לחזור להר גריזים, והם מתכנסים שם. פונטיוס פילטיס, אותו נציב מאוד מאוד מוכר. למה הוא מוכר? מה זה? הרג את ישו, והוא, כן, המטבע מהתקופה שלו, מגיע לכאן בלי להתבלבל, זאת אומרת, הוא לא עושה איזה ועדה, הוא ישר שולח צבא, יש הרבה מרידות בעולם הרומי. לא לכל דבר אתה שולח ליגיון או חצי ליגיון או אפילו פלוגה. אם אתה עושה את זה, הצבא שלך כל היום יזוז במקומות שהם אסטרטגיים, במקומות שהם חשובים, אתה עושה את זה, והוא בלי להתבלבל, שולח, מכניע, שובר, הורס וחוזר לעסק שלו. דבר מעניין נוסף, שוב הזכיר את זה גם אייל, דוקטור אייל, לפני כמה דקות, שבמרד הגדול השומרונים לא השתתפו, או לא היו חלק. אז אני לא רוצה לחלוק, אני רוצה רק לדייק. הם לא היו חלק, אבל הם כן רצו לרכב על הגל. אמרו, וואלה, יש פה יהודים שמורדים, גם אני בעניין.
הם לא רצו, כמו שאייל אומר, זאת אומרת, הם לא רצו להיות כמו היהודים, להקים, להעיף מפה את הרומאים, הם אמרו, אנחנו רוצים איזשהו שלטון עצמאי או משהו כזה בהר גריזים, והם, אספסיאנוס מגיע עם צבא משמעותי, אספסיאנוס הוא האסטרטג, אולי אחד הטובים ביותר שיש לצבא הרומי, ולכן הוא נשלח לכאן, והם אמרו לעצמם, הוא יהיה עסוק להם בגליל וכו' וכו', אנחנו בינתיים נתפוס לנו את הר גריזים. מה שהם, ואספסיאנוס, הוא נוקט בשיטה שהוא לא נקט בה, בדיכוי המרידות היהודיות. בדיכוי המרידות היהודיות הוא לא הלך לערים המבוצרות, אלא קודם כל הוא הלך לערי הקצה, הוא עשה מה שנקרא ייבוש שיטתי מאוד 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 של הדרכים, הוא לא הלך עכשיו ישר על ירושלים וכו' וכו', לא. אני אדכה את המרידה הזאת, ייקח שנה, ייקח שנתיים, ייקח שלוש, אני פה לנצח, מה שנקרא, עד שהם יגמרו. ובהר גריזים הוא לא כל כך עושה את זה, הוא הולך להר גריזים עם צבא גדול, עם ככל הנראה ליגיון או חצי ליגיון, משהו כמו 3,700 לוחמים. השומרונים אין להם שום סיכוי להתמודד עם הדבר הזה, עם צבא רומי מאורגן שמגיע לכאן, והדבר הזה נגמר בהמון המון המון הרוגים. רק נציין שזה בעצם ייסוד העיר ניאפוליס. ניאפוליס זה מהאירוע הזה. העיר מעברתה, שיושבת 4 קילומטרים מערבה מהעיר ניאפוליס של היום, מוחרבת, נבנית ניאפוליס. מה שעושים הרומאים, נזכיר, הם משלבים את השומרונים בתוך העיר. זאת אומרת, הם לא עושים מה שהם עושים, זאת אומרת, הם כן רוצים שתהיה פה אוכלוסייה. צבא בעולם העתיק לא, ראינו מקודם את הגליל של סרגון, צבא בעולם העתיק לא תמיד אוהב להגלות את האוכלוסייה. הוא רוצה שתהיה פה אוכלוסייה, למה? כי הוא רוצה לקחת מיסים. אז הגליה של אוכלוסייה זה לא משהו שתמיד קורה. ואירוע מאוד מעניין שאני רוצה לדון בו, או רוצה להזכיר אותו, נכתב על זה מה שנקרא מאמרים בגודל של החדר הזה, האם השומרונים השתתפו במרד בר כוכבא, וזו נקודה קריטית להבנה של הסיפור הזה, למה אני אומר את הדבר הזה? כי אם אני הולך ושואל שומרוני, לא שזה עכשיו הקנדידקט לזה, האם השתתפתם במרד בר כוכבא? בטח, אנחנו קברנו את בר כוכבא, זאת אומרת, הם הביאו אותו לקבורה, שאלו פה שומרונים. ואילו במסורת היהודית, תכף אני אראה לכם סיפור שמזל שאתם יושבים, באמת מפיל מהרגליים ביחסים של יהודים שומרונים, הם אשמים במרד בר כוכבא, זאת אומרת, מי הגלה את עם ישראל מארצו? הם. אז איפה האמת יושבת כאן באמצע? אין לנו עדויות ארכיאולוגיות חותכות להאם הם השתתפו במרד או לא. בפעם האחרונה שהייתי בסיור עם דוקטור דביר אביב, אז הוא באמת התעסק בתקופה הזאת לעומק, ונראה לי שהוא כן מנסה למצוא עדויות שהם השתתפו, והוא לא מוצא. אבל אני רוצה להזכיר עובדה. זה עובדה. המקדש של בתל הרס נבנה אחרי מרד בר כוכבא. באזור שומרוני. מי שבונה אותו זה קיסר מאוד מעניין שנקרא אנטוניוס פיוס. למה אני אומר קיסר מעניין? כי זה קיסר רודף שלום. הוא ביטל את הגזירה של אדריאנוס על המילה. לשומרונים הוא השאיר אותה. לא נראה לי שהוא היה עושה את הדבר המאוד מאוד פרובוקטיבי הזה אם הוא לא היה, מה שנקרא, חייב להם איזה בעיטה בראש. אוקיי? לצורך העניין. אז איפה התשובה לדבר הזה? זאת אומרת, השתתפו, לא השתתפו, מה קרה? תכף נענה. האם הם השתתפו? אגב, זה אדריאנוס, הבחור הזה פגשתי אותו במוזיאון הבריטי הלאומי. אדריאנוס, האם הוא שחיק עצמות או שהוא גואל ומושיע? הוא היה לפני אנטוניוס פיוס. שימו לב, יש לנו פה כבר בתקופה הזאת פיצוצים בין השומרונים לבין הרומאים. ואגב, השומרונים מאוד אוהבים אותו בכרוניקות שלהם. אנחנו אוהבים לשנוא אותו, הם מאוד מאוד אוהבים לאהוב אותו. למה? כי הוא פגע בעצם ביהודים ובעצם גרם לזה שבארכיאולוגיה, עכשיו מה שאמרתי לכם על, מה שאמרתי לכם לפני דקה על הבנייה, סליחה, לא נעבור למצגת הזאת, מה שאמרתי לכם על הבנייה בהר גריזים, עכשיו קחו את זה לכיוון אחר, יש לנו עדויות ארכיאולוגיות נרחבות ליישובים יהודיים שננטשים במאה השנייה בשומרון, ואז שומרונים באים ויושבים בהם. אחת הדוגמאות שאנחנו מאוד מאוד אוהבים, כמו דרכי טיולים, חיר בית שחדל, יד נחל קנה, ועוד לא מעט כאלה. עד כדי כך שיש לנו אמרה יפה של המורה, שישב בקיסריה, אמר רבי אבאו, 13 עיירות, נשתקו בהם כותים בימי השמד, ועל זה גם דביר גם כתב מאמר, שלדעתי גם ארון היה שותף לו, אם אני זוכר נכון, שמזהים את העיירות האלה. זאת אומרת, עיירות שננטשו בימי מרד בר כוכבא, ובעצם
השתלטו עליהם שומרונים. אז רק רגע, עשית לנו פה בלגן, הם השתתפו במרד בר כוכבא או לא השתתפו במרד בר כוכבא? אז התשובה היא, כמו שאנחנו אוהבים להגיד, גם וגם. הם השתתפו, זאת אומרת, אני מציע, לא על בסיס דעותיי, אלא על בסיס, זאת אומרת, מה שאני מאבד מהנתונים וככה, הם בהתחלה לפחות היו חלק מהמרד, וכשהם ראו שהסיכויים הולכים לא לכיוון הטוב, מה שנקרא, אז הם הורידו הילוך ולא המשיכו את ההשתתפות שלהם במרד. ובעצם הם הרוויחו מאוד מהכישלון של המרד, וחז"ל הביאו כאן סיפור שאני מודה שכל פעם שאני קורא אותו, יש לי ככה צמרמורות בגוף. אני לא הבאתי לכם את כל המקור, זה באמת מקור ארוך. יש פירוט מאוד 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 מדויק, זאת אומרת, המון נואנסים, ונראה לי אפשר לכתוב על זה, לא יודע מה, ספר שלם על המקור המרתק הזה בירושלמי, מסכת תענית, תלמוד ירושלמי נכתב בארץ, אז מתייחסים אולי קצת יותר לתיאורים שלו כאותנטיים, והסיפור, אני אספר אותו בעברית, אולי אני אקח כמה דימויים. שלוש שנים ומחצה, עשה אדריאנוס מקיף על ביתר, זה הגזמה פראית. אין מצור של 3.5 שנים על עיר, אין חיה כזאת. אבל בוא נגיד שזה הרבה זמן לצורך העניין, בסדר? והווה רבי אלעזר המודעי יושב על השק ועל האפר ומתפלל בכל יום ואומר, ריבון העולמים, אל תשב בדין היום. רבי אלעזר המודעי, רק נזכיר, הוא בן דוד של בר כוכבא. פמילי. ואל תשב בדין היום. בא אדריאנוס מייזלס, זאת אומרת, אדריאנוס כבר אמר, יאללה חלס עם העיר הזאת, אני רוצה ללכת הביתה. ובא אליו אותו קוטי, אמר לי, קוטי אחד, לא תזה לך, אל תלך, אני אתן לך את העיר. ואותו קוטי נכנס לעיר, דרך תעלות הביוב, לא יודע מה, בא לרבי אלעזר המודעי, לוחש לו משהו באוזן, ורבי אלעזר המודעי ממשיך להתפלל, לא יודע מי דיבר איתו, מה פה, מה שם, אומרים לו המשרתים, מה אמר לך אותו קוטי, אומר לו, אין לי מושג, לא יודע מי דיבר איתי, ומתחילים את עצבנו, זה אומר להם רבי אלעזר המודעי, תקשיבו, אני רואה שאתם הולכים להרוג אותי, בוא לפחות שהמלך יהרוג אותי, תביא אותי לבר כוכבא. בר כוכבא שואל אותו, מה אמר לך אותו קוטי? הוא אומר, אני לא יודע על מה אתה מדבר. נתן בו בעיטה אחת והרגו. הרג אותו, בר כוכבא. יום למחרת, בר כוכבא הולך לישון, קם בבוקר, מקיש אותו נחש, ומסתכל עליו, אשכח חכינה, כרוכה עליו, אמר, אילולי אלהה דקטלה, מן הווה יחיל קטלה. זאת אומרת, מי אשם בזה שמרד בר כוכבא נכשל? חז"ל אומרים לנו, השומרונים, כמובן, אותו קוטי, הם אשמים במרד בר כוכבא. אז אם אנחנו נעשה פה איזה סדר, זאת אומרת, גם המקורות האלה משלימים לנו קצת את התמונה הארכיאולוגית. זאת אומרת, מרד בר כוכבא, קשה לי להגיד שהשומרונים לא היו חלק, שוב, כי הסיפור של אדריאנוס, שבונה פה את הזה, וגזירת המילה שנשארת עליהם, הם כן היו חלק, אבל בסופו של דבר, כנראה שבאיזשהו שלב הם שינו כיוון כשהם ראו לאן המרד הזה הולך, והמקורות האלה תומכים בסיפור הזה, אז אנחנו רואים כבר היסטוריה של... אם אפשר לחזק את דעתך, יש מאמר הקדמה של הרב ישראל אריאל על מחזור של פסח, כשהוא מדבר על ארץ הקוטים, שישראל היו צריכים לעשות נתיב עלייה לרגל ירושלים, דרך יריחו ולא דרך השומרון, בגלל מה שאמרת. כן, זה... אוקיי, טוב, יש לנו פה בעיה עם הפונטים, אז לא משנה. כן, בבא רבא, כן, זה נשמע כמו דרדסבא כזה, אבל הבאתי פה את בבא רבא שלנו, לבדוק ערנות של החברים. אני, זה קצת מבאסתי, אבל לא משנה. בבא רבא היה, בעצם זוהי תקופת השיא של השומרונים, וזוהי המרידה הקלאסית הראשונה שאנחנו פוגשים. בבא רבא חי גם לא מעט שנים, והוא, תראו את המקור, את הכרוניקה השומרונית הזאת, והיו לנתנאל הכהן הגדול, 3 בנים, שם הבכור בבא, והוא בבא רבא ושם השני עקבון וכו' וכו', והיו באותם צרת שבטיהם והמכות אשר הוכו מבית ומבחוץ, ותהיה עליהם רוח השם ויקנו קנאתו. ויבואו להר קודשם, והחלו להתפלל לפני השם אשר בידו כל המעשים וכל המזלות להושיע לנכשלים ולא יוסיף להזניחם. אחר כך ירדו אל העם ויקראו מי להשם אלינו. וואלה, חנוכה.
ויקם בבא ואחיו עם כל שבעת השרים והנציבים עם אנשיהם וגיבוריהם ויעמדו לנגדם ויעשו בהם הרג רב והנותרים ברחו לנפשם ותהי רווחה בשומרון ובבנותיה. ויבן בבא רבא בתי כניסתא שמונה ואלה הן, וגם על זה כתב ג'אבו מאמר, איפה בעצם הבתי כנסת האלה, אז זה תקופת השיא של השומרונים. אני רק רוצה להגיד, אמירה מאוד המרידות השומרוניות לא הצליחו. לכאורה יש פה מרידה שהצליחה, הנה, בבא רבא וכולי, רק נספר לכם שבסוף, הוא לא ניסה, שוב, המרידות שלהם לא מתאפיונות בלאומיות, אלא יותר בעצמאות, אולי עצמאות דתית, אולי קצת להקל את עול המיסים, זה הדברים. והוא מקבל זימון להגיע לקונסטנטינופול, זאת אומרת, למרכז הביזנטי, ושם הוא כמובן מגיע לשם ומוצא להורג, כדרכו של כל סיפור טוב. זאת אומרת, זה ברור, אם הוא לא היה הולך לשם, מרצונו הטוב, אם הוא לא היה מבין שהוא הולך לאיזשהו הסכם, זאת אומרת, גם המרידה הזאת היא לא מרידה של בכל מקום שאני רואה עכשיו נוצרי אני שורף אותו, אלא ככל הנראה מרידה על רקע משולב של גם כלכלי, גם דתי, קצת יותר פולחן דתי חופשי, וזוהי מרידה שהיא יחסית הצליחה, וזוהי בעצם תקופת השיא של השומרונים שאנחנו מדברים על מיליון פלוס שומרונים שנמצאים באזור הזה, זה הרבה מאוד אנשים. זה הרבה מאוד אנשים שצריך להתייחס אליהם, ואני מזכיר, בתקופה הזאת יש לנו פה אימפריה ביזנטית גדולה משמעותית, שהסובלנות הדתית שלה במגמת ירידה. למה אני אומר את זה? אז ככה, אנחנו עכשיו נכנסים עד עכשיו הזכרנו דברים שלכאורה לא התייחסנו אליהם כמרידות שומרוניות, אלא יש לנו רצף של יחסי עוינות כבדים מאוד בין האוכלוסייה השומרונית לבין האימפריה הרומית ביזנטית. ועכשיו אני רק אגיד שהאימפריה הביזנטית הולכת ונהיית פחות ופחות סובלנית ככל שעובר הזמן. למה? כי בהתחלה היא אימפריה פגנית, ואחרי זה טוב, אז היא הופכת להיות נוצרית, סבבה, אז אתה עובד תאל הזה, עובד תאל הזה, יש עדיין פשרות. ולאט לאט נכנסים לתוך המערכת כל מיני מוטיבים, זאת אומרת, רואים שהמערכת הופכת להיות הרבה הרבה יותר דתית. למשל, הדוגמה המעניינת היא דברים שאנחנו לא מצליחים אפילו להבין, כי אנחנו חושבים במונחים אחרים. יש לנו כבר גזרות מנהליות על השומרונים וגם על היהודים, אבל על השומרונים זה קצת יותר. עכשיו, כשאימפריה גוזרת משהו, היא אוכפת את זה בנקודות הקצה. זאת אומרת, הרבה פעמים היא לא אוכפת את הגזרות. זאת אומרת, יש גזרה על המילה, אבל היא לא נאכפת בכל... וכשהיא מתחילה להאכף, רגע, אז למה עכשיו מתחילים למרוד? הרי יש את הגזרה הזאת כבר 100 שנה. לא, עכשיו המושל אוכף את הדברים האלה. עכשיו, מה קורה, מה מתחיל להיווצר כאן? מתחילים להיווצר לנו פה גזרות שלמשל עם מינוי שומרונים לתפקידים ניהוליים, עם מינוי בצבא, כל מיני, זאת אומרת, קידומים כאלה. ואז אנחנו כבר מתחילים לראות בשטח תופעה שאייל דיבר עליה בסוף, תופעה של שומרונים אנוסים. תכף אני אקריא לכם פה קטע מרתק של שומרוני אנוס, שמספר למה הוא אנוס, או מה הם עושים. ושימו לב על מה התחלתי לדבר, על האימפריה הביזנטית, בעקבות ועידת חלקדון, פורצות בארץ מאומות של נזירים. מה זה ועידת חלקדון? ועידה של הכנסייה שבה חשוב מאוד האם לישו יש טבע אחד או שניים, מרתק. אנשים הרגו על הדברים האלה אחד את השני בשמחה ובססון. הקיסר חשב משהו מסוים, והאגמון של ארץ ישראל חשב אחרת. וכשהאגמון של ארץ ישראל חזר, הוא הסכים עם הקיסר, רחמנא ליצלן. למה אני מספר לכם את זה? כי פתאום, כשהוא חזר עם החבר'ה שלו, התחילו לרצוח את כל החבר'ה שלו. הנזירים רוצחים את החבר'ה שניים. עכשיו השומרונים, סיבה למסיבה. גם הם, זאת אומרת, עכשיו הנזירים על הדרך גם רצחו איזה כמה שומרונים. בקיצור, היה פה תסיסה בעקבות הוועידה הזאת. מה עשו הנזירים? שלחו מכתב לקיסר, אבל הקיסר לא פה. הוא שולח, הם שולחים מכתב לקיסר, תקשיב, יש פה בלגן, אבל מי אשם בבלגן? השומרונים. אוקיי? אז כבר אנחנו רואים, זאת אומרת, איזושהי מעורבות נזירית מאוד גדולה בסיפור הזה. 484 זה מרד שדיברנו עליו, כי זה המרד שבעצם מביא לנו את הכנסייה של זנון לראש הר גריזים.
הרקע למרד הזה, עכשיו בואו, שוב, נשים אותו באיזושהי פרופורציה מאוד מעניינת. יש לנו פה בארץ חבורות של נזירים שמסתובבות ומתחילות לצבור עושר ועוצמה גדולה מאוד. זאת אומרת, הם יושבים באיזשהו מנזר ליד ירושלים, שולחים מכתב לטורקיה של אותו יום, חבר'ה, גייסו תרומות, אני פה בשבילכם, מתפלל עליכם, וכמובן, התרומות זורמות, והם הופכים להיות מעצמות, מעצמות כלכליות גדולות, עם אדמות גדולות, האימפריה עוזרת להם, וזה כמובן מגיע גם עם קצת קנאות דתית לא קטנה, וחלק מהם הם גם חבורה של בריונים. על אחד מהם גם נכתב ספר, קוראים לו בן צומה או בר צומה, שהוא מגיע מסוריה, והוא עורך מסעות קדושה לארץ ישראל, ועל הדרך רוצח את מי שהוא לא נוצרי, כמובן. ומי הוא לא נוצרי בארץ ישראל, בשומרון, בדרך שהוא הולך, שומרוני, הוא פשוט רוצח עשרות, עשרות עם הבריונים שלו. שעוברים כאן, זה דבר מאוד מאוד מעצבן, עכשיו בפעם הראשונה, השנייה, השלישית, וזה דבר שמעורר תסיסה גדולה. יש פה צבא של נזירים שהולך ורוצח אנשים, על ימין ועל שמאל, לא נעים, לא נורא. באיזשהו שלב, מחליטים, הנזיר הזה גם מגיע לאזור של הר גריזים, ויש לנו מרד מקומי בהר גריזים שמונהג, חבר'ה, על ידי אישה. הם עולים בלילה, כובשים את הר גריזים, ותופסים אותו. המרד פורץ גם בשכם, גם בקיסריה. המרד הזה לא מקבל הרבה התייחסות מהקיסר, הוא לא מקבל התייחסות בכלל מהקיסר. הקיסר רק מבקש מהדוקס לדכא את המרד. הוא מדכא את המרד, ואחר כך כועסים על הקיסר, למה הוא לא עשה יותר תררה מהדבר הזה? ואז הקיסר בונה את הכנסייה, בסדר? כאיזשהו אקט שהקיסר שותף לו. אבל זה לא שזנון עכשיו היה, ככל הנראה, היה לו דברים קצת יותר מעניינים להתעסק בהם, מאשר איזושהי מרידה בראש הר גריזים. זה לא משהו שמאוד מאוד... הבנייה אחרי המרידה? מה זה? הבנייה אחרי המרידה? הבנייה אחרי... לא, המרידה באה אחרי... הבנייה הייתה אחרי המרידה, ככל הנראה. בימי מלכותו של זנון התקוממו בני העם השומרוני בפלסטינה והכתירו מנהיג בשם יוסטס, אותו יוסטס גם העלה באש את נשיאת פרבוס הקדוש, מיד יצא אגמון קיסריה עם חייליו והם תפסו את יוסטס וערפו את ראשו. זאת אומרת, אתם רואים שהאירוע הזה הוא לא אירוע אימפריאלי, יוצא החל מצב שנמצא בקיסריה, טפל בו ושלום על ישראל, אבל אחר כך מערבים בעצם את האימפריה. אז בוא שנייה, ניתן פה, זה הטופ של המרידות השומרוניות, הבחור הזה קוראים לו יוסטיניאנוס, אשתו, קוראים לה תיאודורה, החבר'ה האלה מרתקים כי היא שלטה ביחד איתו יד ביד, זאת אומרת, חילקו את הקיסרות לשתיים, ואני אקריא לכם את זה, וזה בעצם, ה-527, זה כבר אירוע של מרידה עממית גדולה מאוד. ככל הנראה כבר מדובר על גזרות שאי אפשר לחיות איתן, גזרות שקשורות לצוואות של האנשים, גזרות שפוגעות בכלכלה המקומית השומרונית. כתב על זה מאמר שמעון דר 2019, פורסם במחקר יהודה ושומרון, שזה מתחיל לפגוע בכיס של כל שומרוני ושומרוני, הוא לא יכול, עד כדי כך שהוא לא יכול להוריש את הרכוש ברמה מסוימת לבן שלו, אלא רק אם הבן שלו יתנצר, או להפך, זאת אומרת, אתה לא יכול להפלות את הבן שלך, בהתחלה זה, אם הבן שלך יתנצר, אתה לא יכול להפלות אותו, אתה חייב להוריש גם לו. ואחר כך, זה מגיע גם למצבים שאתה לא יכול בכלל להוריש את הרכוש שלך. פגיעות כלכליות מאוד מאוד קשות, וכאשר חוק דומה פורסם מיד לאחר מכן לגבי השומרונים, פרוקופסיוס ממשיך וכותב, אחזו פלסטינה מאומה ומבוכה, תושבי קיסריה מולדתי וערים אחרות, חשמו שזו שטות לסבול רדיפות למען אמונה חסרת טעם, זה שומרוני, וקיבלו עליהם את הנצרות למראית עין, וכך מילטו את עצמם מן הגזרות. בעלי השכל וההיגיון ביניהם לא סירבו לאמץ בנאמנות את עיקרי הדת החדשה, אולם הרוב, בזעמם על האמרה הכפויה של דת האבות, מכוח החוק, פנו מיד לכיתות, בעיקר לחבר'ה שאני לא יודע להגיד את השם שלהם, ולאמונה המכונה, גם זה לא יודע להגיד את השם, ולעומת זאת, גמלה בליבם בקרב העיקרים, ההחלטה לעשות יד אחת ולהתקומם נגד הקיסר, הם בחרו באחד הליסטים, יוליאנוס בן סבר כמלך, והתנגשו עם החיילים המוצבים בפרובינציה, המורדים החזיקו מעמד זמן מסוים, אך לבסוף הוכרעו בקרב ונטבחו יחד עם הנהיגם, אומרים שמאה אלף נפש עבדו במערכה הזו, והשומרון, איזה משפט, שהיה יפה בחבלי ארץ ישראל, נותר שומם מעיקרים. עכשיו, הדבר הזה, הסיפור הזה, הוא... בוא נגיד, נותן לנו את הטופ, כי בעצם האימפריה הביזנטית מגיעה, הקיצוניות הדתית
עולה ועולה, והשומרונים לא מתנצרים. כאילו, הם אומרם למריטיין, הם לא מתנצרים, לא בעניין. ואז בעצם כבר האימפריה מאבדת את הסובלנות שלה, הלחץ מגיע למצב שכבר אי אפשר לחיות, והמרידה היא כבר יותר עממית, יותר רחבה. יש לנו סיפור, שוב פעם, תראו את המעורבות הנזירית, ופה זה ייתן לנו ספתח לחלק הבא. יש לנו בחור בשם סלבנוס, שהוא היה שומרוני, שיושב מבית שאן, והוא שומע על המרידה הזאת, כל הארץ בוערת, והוא מגיע עם הבן שלו לבית שאן, ואנשי העיר בית שאן הנוצרים שורפים אותו ואת הבן שלו. הוא השומרוני, הוא אומר, מה אני ולעיקרים האלה שמורדים שם? הוא גביר גדול בעיר בית שאן. עכשיו, הבן שלו, איריניוס, היה חבר של יוסטיניאנוס, שזה לא טוב שאתה שורף את אבא של החבר של הקיסר. זה לא סגולה לאורך חיים, לבריאות וכו'. אז אותו יוסטיניאנוס הולך ומטפל בנוצרים ששורפים את סלבנוס. עכשיו, למה אני מספר לכם את זה? כי הנזיר סבס, מכירים אותו, נכון? בנת מר סבס, דרדה סבס, אז הוא שולח, הולך ליוסטיניאנוס, אומר לו, הלו, תירגע, מה אתה הורג לי פה נוצרים? זה רק, כאילו, בסדר, הכל טוב, בסוף תמיד השומרונים אשמים, ומשכנע אותו לגרש את החבר שלו, שהתשרפו את אבא שלו בבית שאן. והוא לוקח את הבן שלו, את האיריניוס הזה, ומנצר אותו. עכשיו, אני הבאתי את הסיפור הזה א', כדי לראות שבאמת לא נרדמים עד הסוף, כדי לצאת פה איזה קצת פלפל, וגם כדי להראות לכם שוב פעם, תראו את התפקיד של הנזירים בסיפור הזה, ומכאן נגיע לעוד אחד, שמעון נזיר העמוד. אופה, זה בחור שבחר לחיות על עמוד. ככה, על ההיסטור. עכשיו, סביב העמוד שלו גם בנו כנסייה. כולם רואים אותו על העמוד, ככה, 22 שנה. מה זה? אוקיי. עכשיו, הבחור הזה, לצורך העניין, הוא בעצמו מנהל מרידה. למה? כי שורפים איזה איקונה באסטרה, בחיפה. שורפים בתוך כנסייה, אולי חבר'ה שומרונים, שובבים. והוא שולח מכתב לקיסר. והקיסר, מה, נזיר השימון, נזיר השימון, כולם מכירים אותו, זה ה... הוא לא ירד, זה הקטע, הוא שם. אתה מזכיר את הליטאים שלומדים דף גמרא בעמוד הראשון. אז הוא, לא יודע מה, הצדיק המקומי של זה, והוא כותב מכתב כזה לקיסר. הקיסר ישר שולח צבא לפרק את העיר הזאת השומרונית באסטרה ליד חיפה. אז אנחנו רואים פה כבר כמה נזירים שהם מאוד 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 משמעותיים, ברצומה מסוריה, שמעון הנזיר, סבס, אבל הטופ של הטופ עוד לפנינו, ותראו לאן הגענו, עוד לא סיימנו עם המרידות השומרוניות. יש לנו יוסטיניאנוס השני 500, יוסטינוס השני 565. יש לנו בחור, פרא אדם, בשם פוטיוס. למה? למה אני אומר שהוא פרא אדם? הוא היה בן של גנרל גדול, היה גנרל בצבא, העיפו אותו מהצבא, כי הוא לא פשוט עשה דברים שהם מתחת לכל ביקורת, והוא קיבל מינוי כראש כנסיית הנאה, כנזיר, אוקיי? ואחלה, כאילו קיבלת קידום כרב ראשי, כי אתה לא יכול להיות טבח, אוקיי? אז הוא מגיע לשם, וכמובן כשהוא שם הוא לא איזה, לא מגיע לתפילות בזמן, ופתאום פורצות מרידות שומרוניות. אומרים, רק רגע, במקרה יש לנו פה איזה איש צבא, פוטיוס הזה, והבחור הזה מגייס את הנזירים שלו כדי לדכא מרידות שומרוניות, ויש לנו פה רצף, שימו לב, של כמה שנים ושל כמה מרידות וכמה נזירים מעורבים בדבר הזה, ועכשיו בואו נגיע להרצאה עצמה. סתם, אני צוחק. סיכום עד פה. אז זה מפה שסרטט שמעון דר. תראו, זה בעצם כל האתרים שבהם נמצאו מרידות, והמרידות, שוב פעם, כשהם פגעו בכיס השומרוני, אז המרידות הופכות להיות עממיות. ברגע שהם, אני מקווה שאני לא אומר פה משהו שהוא קצת, ברגע שהם מרידות דתיות על הר גריזים, אז זה מרידות ככה, יאללה, סבבה, הר גריזים, כבשים את הר גריזים, חוזרים לשגרה. ואני רוצה עכשיו קצת לגנוב את הפוקוס מהר גריזים לכיוון מערב השומרון. למה מערב השומרון? מכיוון שזה האזור של המחקר שלי, ואתם פה קהל שבוי. אז אזור מערב השומרון הוא אזור אסטרטגי חשוב ובעל חשיבות מאוד גדולה בשני היבטים. היבט אחד, אני לא אפרט פה את כל מה שזה, היבט אחד זה ההיבט החקלאי.
ואת אפשר לגדל שם חקלאות מאוד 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 עשירה. ואני מדבר בעיקר על שלושה סוגי גידולים, גפן, גפן וגפן. בסדר? אני מתייחס בעיקר ליין, כי הדגן והשמן הם פחות, כלומר, כלכלית הם פחות, בעניין. ודבר שני שזה חשוב מערב השומרון, זה ההיבטים של הדרכים שעוברות משם. זאת אומרת, אם אני רוצה להגיע, דיברנו על זה, אם אני רוצה לחצות את השומרון, אני חייב לעבור דרך מערב השומרון, מה לעשות? ואנחנו סקרנו פה 12 אתרים, נפרט בקצרה מאוד רק על ארבעה. דיר סמן, דיר קלה, חירבת דיקלה ודיר אל ררב, כל אחד מהם שווה בהחלט לדבר עליו באופן ממוקד, אבל אתם רואים את האזור של האתרים האלה, ואתם יכולים להתחיל להבין כבר לאן אני אולי חותר כאן, מכיוון שעל האתרים האלה חלקם לשמחתי הרבה נכתב עליהם מעט, וחלקם נכתב עליהם הרבה לצערי, אבל מה שבהחלט לא התעסקו בו במחקר באתרים האלה, זה נושא מאגרי המים. בכל אחד מהם יש מאגרי מים מאוד מאוד מרשימים. עכשיו, אם אני בא למדבר, אם אני הולך עכשיו ל... לא יודע מה, הרודיון, ואני מוצא מאגרי מים, זה נחמד, כי אני... כמה גשם יורד שם, ואם יורד, אז שיאגר. אני נמצא במערב השומרון, יורדים פה 600 מילימטר גשם, כל שנה. אין הפתעות. אין הפתעות. מה אתה אוגר לי כל כך... זאת אומרת, למה אתה מייצר כל כך הרבה אגירה של מים? בוא נתחיל עם האתר החביב עליי ביותר. זהו דיר סמן, בלב היישוב לשם. האתר הזה, כלל האתרים שלנו מורכבים ממספר שכבות, שמתמקד כמובן בשכבות המרכזיות שהם, שמעניינות אותנו בהרצאה הזאת, וזה הרומית המאוחרת והתקופה הביזנטית. אז כאן אנחנו רואים מצודה גדולה, אלה הם קירות המצודה, ולימים המצודה הזאת הופכת להיות מנזר, מנזר מבוצר. זה המאפיין של כל ארבעת האתרים האלה. מצודות רומאיות שהופכות להיות מנזרים. כן, זה דבר מאוד מאוד מפתיע, וככל הנראה, אם הן הופכות להיות מנזרים, הן הופכות להיות גם מאוישות על ידי מנזרים. מה זה? לא, לא וטרנים, נזירים. אז בואו נראה מה מצאנו פה. אז זה דיר סמן שלנו, איפה הוא נמצא, למי שפחות מכיר. שכבות ארכיאולוגיות, כן, יש לנו גם בתקופת הברזל, יש לנו באתר הזה גם מהתקופה הרומית המאוחרת, וגם מהתקופה הביזנטית, וגם מהתקופה המוסלמית. אבל אנחנו רק נדבר על הדברים האלה. מה מצאנו באתר? תראו, A, B ו-C מייצגים את בורות המים של האתר. 1, 2, 3, 4 ו-5, מאגרי המים של האתר. הצעת שחזור מאוד יפה של זה, וגורן עצומה שנמצאת כאן, בריכת מים תת-קרקעית יפהפייה, שבעצם אם יש לך כל כך הרבה מאגרי מים, למה אתה צריך בריכת מים כזאת מושקעת ויפה? זה גם שאלה. וביצענו באתר הזה מחקר, מדידות של כמה המים מתמלאים, בניגוד לאתרים האחרים, לכלל האתרים בכלל, באתר הזה המערכת עדיין עובדת. זאת אומרת, מדדנו פה חורף שלם וראינו כמה היא מתמלאת בהשוואה למד הגשם, וראינו שהיא מתמלאת מעל חצי. מעל חצי מהקפסיטי שלה עכשיו, 1500 שנה אחרי, עם הטיח עכשיו, זה מתמלא. בסדר? אז בואו תבינו כמה, איזה השקעה ואיזה רמה של טיח ואיזה רמה של תכנון יש בבריכה הזאת. זה בריכה למשל שמתמלאת בשלושה שלבים, זאת אומרת, זאת היא מתמלאת פעם ראשונה, אחר כך היא ממלאת את זאת, אחר כך היא עוברת לכאן, וזו היא העמוקה ביותר. בסדר? שימו לב לרמת רמת התכנון, זה קצת על הדבר הזה. מה זה? תודה רבה, הבאתם לי להנחתה, אבל יש לי עוד שלושה אתרים, אז כאילו, שנייה. לא, זה שאלה מצוינת, אני אענה על זה, תאמיני לי. שימו לב, באתר הזה יש לנו ביחד, כן, זה המאגרים, זה בורות המים, כ-1,500 קוב מים באתר הזה. זה אתר שבוא נגיד, אם גרו בו 100 איש, אני מגזים. זה אומר שיש להם פה מים ל-10 שנים. כמות המים מספיקה עכשיו ל-10 שנים, אם הם לא... כלום, 10 שנים. אז זה ככה... מה הסיפור? זה שנה אחרי, כן, איזה בסה. בשנה שמדדנו, התמלה, נגיד, מעל חצי. שנה אחרי היה החורף של 2021, התמלה כמעט כל הבריכה. בסדר? אז, ואני אומר, אם התעלות היו מלאות, לדעתי זה התמלה כמה פעמים באותו חורף.
מנזר נוסף, דיר קלה, אולי היפה והשמור ביותר במנזרי מערב השומרון, אתר הגדול ביותר, 2700 מטר מנזר, מבוצר עם עמדות שמירה, אבל, זאת אומרת, מאפיינים גם של מנזר וגם של מבצר, וגם פה, זה המאגר האחרון שגילינו, לא גילינו אותו, כן, מגן כתב עליו, אבל לא, לשמחתנו, לא השלים את כל מה שזה, יש מה להוסיף על המאגר הזה. סליחה, זה המנזר הזה, אם אנחנו לא הוספנו את המאגר הזה, אז ביחד יש לנו פה כמעט 5,000 קוב מים במאגר הזה. דיר דיקלה, מנזר הדקל, נמצא ליד בית אריה, מול בית אריה, על שלוחה יפה, מנזר מאוד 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 מרשים. תראו את הבורות כאן, זה בורות שבעצם היו בורות גבעון שהפכו להיות מאגר מים, ומכאן יוצאת תעלת מים שמשקה את השדות האלה. עוד בריכה כאן, עוד בריכה כאן. זה סרטוט של הבריכות והמאגרים באתר. אתם יכולים לראות שמתחת לכל, כן, בכל חלקה באתר הזה יש בריכות מים מרשימות. וזוהי אחת התמונות שצילמנו מתוך המאגר המרשים של הבורות גבעון שהפכו להיות מאגר מים. בורות גבעון, אתר לאחסון יין, הסרטוט של הדבר הזה, ותראו איזה יופי. מתוך הדבר הזה יוצאת תעלת מים שמשקה את השדות. שימו לב לרמת התכנון של הדבר הזה, זאת אומרת, מאגר עם מגופה, אני פותח, משקה, סיימתי, אני מסיים. זה סופר, סופר מרשים. זה מדיר קלה, כן, קצת יותר על איך זה נראה. אתה קורא להם בורות גבעון כהגדרה? בורות גבעון זה היה בורות גבעון, אחרי זה זה הורחב והפך להיות מאגר מים. דיר אל ררב, מנזר הערבים, אתר מאוד לא, זאת אומרת, יחסית לא מוכר, נמצא ליד רנטיס, מדרום לרנטיס, אתר מאוד מאוד מרשים, ואולי נעשה לשם סיור של עמיתים לטיולים. כן, כן. באתר הזה מצאנו את המאגר הכי גדול בסיפור הזה, ובסך הכל 7,000 קוב מים מצאנו, זאת אומרת, כשסקרנו את כלל האתרים, את כל המאגרים באתר הזה, 7,000 קוב מים מאוד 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 מרשים. גם כן תעלת מים מאוד יפה שיוצאת מהמאגר המרכזי לכיוון השדות, זוהי התעלה. סופר סופר יפה. עכשיו, סיכום כמויות המים, זה המאגר בדיר דיקלה. דיר סמן 1,500 קוב, דיר קלה 5,000, דיר דיקלה 3,000, דיר אל ררב הגדול והמרשים, 7,000 קוב מים. למה שימשו? כן, כבר עניתי פה על הדבר הזה. אני רוצה להציע פה איזושהי תובנה. במקביל למאגרי מים האלה, אנחנו רואים גם פיתוח חקלאי מאוד גדול שנמצא במערב השומרון. ואני רוצה להציע פה משהו שהוא ככל, זאת אומרת, הוא מאוד מאוד פשוט, וככל שהוא פשוט, הוא מסביר לנו התנהגויות היסטוריות שנפרסות פה לנגד עינינו. אני הייתי בצבא, ואם יש משהו שלמדתי, שחייל בעמדה הוא לא שומר. זאת אומרת, הוא שומר על עצמו. חוץ, מה שקורה מחוץ לעמדה זה כבר אקס-טריטוריה. הוא מקסימום מחכה שהשמירה תיגמר. אני אומר לכם את זה באמת, לא בכאב, ככה זה חייל. הוא לא יודע מה קורה 4 מטר מהעמדה שלו. 4 מטר, הוא לא יודע אם יש שם תהום, אם יש שם צוק, אם יש שם... לעומת זאת, החקלאי ששתל דקל על הירדן, לפני, אחרי ה-94, אחרי הסכם השלום, הוא יודע בדיוק מי הלך ליד הדקל הזה, אם הדקל הזה חולה, אם יש איזה סנסין שלא הביקו אותו, ואם יש איזה שואל שהחליט דווקא לגור ליד הדקל, הוא יודע כל דבר שקורה אצלו במרחב. ואם אתה רוצה לתפוס מרחב, כדאי מאוד שתשים שם חקלאי ולא חייל. וזה מבינים טוב מאוד החבר'ה האלה הביזנטים. עכשיו תגידו, תראו, זו השקעה של מאות שנים, זה, שוב, גם על זה נכתבו מאמרים, מי בנה את המנזרים האלה? האם זה יוזמות של הכנסייה? בגדול, אתם רואים פה מנזרים שנבנו לאורך עשרות שנים, לא לאורך שנה או שנתיים. כן? תראו את ההשקעה החקלאית שאנחנו רואים באתרים במערב השומרון, ואנחנו רוצים להציע שהאתרים האלה הם בעלי פוטנציאל חקלאי גדול מאוד. האימפריה משקיעה באתרים האלה כדי
לתפוס את השטחים האסטרטגיים שלה בצורה של חוץ. זאת אומרת, היא פורסת מנזרים, והיא מבינה שהמרידות הביזנטיות הן לא הולכות לשום מקום. זאת אומרת, אתה נשאר עם מאות שנים, יש את הדבר הזה. זה לא אירוע נקודתי שבאתי עם צבא, כיסחתי כמו המרד הגדול והלכתי הביתה. לא. יש פה אוכלוסייה שנשארת, היא לא מורדת כנגד, בצורה לאומית, ולכן אני נותן מענה אחר, וזה המענה, ותראו את השקופית הבאה, תראו איזה יופי של קו מייצרים לנו המנזרים הללו, והקו הזה במקרה שומר על הצומת המרכזית שעולה ממישור החוף לערים המרכזיות של השומרון, אם זה שכם ואם זה לכיוון ירושלים בדרום, מקיסריה ומלוד ואנטיפטרוס, וזה בעצם המטרה של המנזרים האלה, שיושבים בתוכם נזירים שהם למעשה לוחמים, בסדר? הם לוחמים או מן היחזויות נחל שכאלה. אז יש לא מעט בעצם עוד מטרות במחקר הזה, להבין איך שתמשו ואיזה גידולים בדיוק, ולבנות מודלים קצת יותר אזוריים. אני רוצה רק להגיד תודה רבה למי שעוזר לי במחקר הזה, המנחים שלי, דוד בן שלמה ועמוס פרומקין, דוקטור דביר אביב טבגר, שבעצם סקרו את האזורים האלה ואני מקבל מהם לא מעט, מופ אריאל והצוות, שכאילו מסתכל פה על הקהל וכל אחד פה עוזר לי, זה נומי עושה תרגומים ומירי עושה תמונות, ואני מרגיש שזה כבר מחקר כזה חברותי, אני ארשום במגישים את כולם, ואת המדריכים שמצטרפים אלינו. אז תודה רבה לכולם. זהו.